טוב, בוקר טוב. נושא השיעור הראשון יהיה מאמצי גזירה. מאמצי גזירה זה מאמצים שמשיקים למשטח שעליו הם פועלים. בסדר? בניגוד למאמצי סיגמה שעליהם דיברנו קודם, מאמצי מתיחה ולחיצה, מאמצי טאו משיקים למשטח שעליו הם פועלים. מסמנים אותם לכן באות אחרת, טאו. היחידות שלהם הם גם כן כוח מחולק לשטח, נניח קילוגרם לסנטימטר מרובע. והגודל שלהם זה שוב הגדרה, כוח הגזירה מחולק בשטח שעליו הם פועלים. אם קודם היה לנו מאמצי סיגמה, הכוח הצירי מחולק בשטח, לגזירה בהגדרה מדברים על הכוח מחולק בשטח שעליו הם פועלים, שעליו הוא פועל. אם אני אקח איזשהו חלק מתוך גוף שנמצא בגזירה, והפעם המאמצים הם משיקים לפנים ולכן אני מסמן אותם ככה, אם למעלה פועל מאמץ טאו, שאם אני אכפיל אותו בשטח שעליו הוא פועל הוא ייתן לי איזשהו כוח לכיוון ימין במקרה הזה, אז למטה חייב לפעול אותו מאמץ, כיוון שכשאני אכפיל אותו באותו שטח אני אקבל את אותו כוח אבל בכיוון שמאל, וזה יגיד שיש לנו שיווי משקל. העניין הוא שאף פעם זה לא יכול להתקיים המצב הזה, כי הגוף הזה לא נמצא בשיווי משקל. מה אפשר להגיד עליו? אם אני מפעיל עליו את הכוח הזה, מה יקרה לו? הוא יסתובב. מה הדרך היחידה שהדבר הזה יהיה בשיווי משקל? אם ברגע שקיימים אלה, חייבים להתקיים עוד מאמצים או עוד כוחות, סך הכל, שיבטלו את המומנט, במקרה הזה עם כיוון השעון. חייבים להתקיים מאמצים כאלה באותו רגע על מנת שזה יהיה בשיווי משקל. אני אצייר את זה ציור מרחבי של איזושהי תיבה, לאו דווקא קובייה. מידת האורך, בואו ניקח A, מידת הגובה, B, ומידת העומק, C. אז נניח שהיה לי איזשהו חלק מתוך הגוף שנמצא בגזירה. אני אצייר את המאמצים שפועלים עליו. נניח שמאמצי טאו פועלים פה למעלה, ולכן נשים במקווקו את המשטחים הנסתרים. אוטומטית חייב לפעול בשביל שיווי משקל בכיוון X כוח שמתבטא במאמצים למטה. חייב לשם שיווי משקל גם לפעול מאמצים האדומים על הצד הימני כלפי מעלה. ואדומים כלפי מטה בצד שמאל. ואם לצהובים קראתי טאו, ודי ברור שהם פועלים על אותו שטח, במקרה הזה A כפול C, גם למעלה וגם למטה, כיוון שהכוחות שווים, גם המאמצים במקרה הזה יהיו שווים. אבל המאמצים האדומים, בינתיים בואו נקרא להם טאו 1, נראה מה הקשר בינם לבין טאו. אוקיי? אני לא יודע, בשלב זה לא רוצה להגיד אם הם שווים או לא. נקבל את זה כתוצאה מחישוב. בכל מקרה, ברגע שיש את טאו, חייב להיות משהו שנראה כמו טאו אחד, ניצב לו, על משטח שניצב לו, כי אחרת אין שיווי משקל. אם זה על משטח שניצב לו, תכף נראה מה זה אומר. בואו נעשה סכום מומנטים ביחס לציר המקווקו הזה שציירתי, שעובר דרך הפינה השמאלית התחתונה, ולאורך הצלע שנכנסת לתוך הלוח. מה הכוח שכאן למעלה פועל? טאו כפול השטח שעליו הוא פועל. טאו כפול A כפול C.
מה המומנט שהוא נותן ביחס לציר הזה? כוח שנמצא באיזה מרחק? B. כלומר, המומנט שהוא נותן הוא B. אני עושה סכום מומנטים סביב הציר הזה המקווקו. טוב, הכוח שלמטה, הצהוב שפונה שמאלה, על הפנים התחתונות, מה המומנט שהוא נותן ביחס לציר? אפס, הוא עובר דרך הציר, לא צריך לחשב. טאו אחד השמאלי גם עובר דרך הציר, לא מעניין, נשאר עוד טאו אחד. מה המומנט שהוא נותן? טאו אחד כפול השטח שעליו הוא פועל. B כפול C. מה הזרוע שעליו הוא פועל? A. האחד מומנט בכיוון עם כיוון השעון, השני נגד כיוון השעון. סכום המומנטים כדי שיהיה שיווי משקל צריך להיות אפס. מסקנה, יותר טוב טאו אחד שווה טאו, כי טאו אחד היה נעלם. בסדר? המאמצים חייבים להיות שווים. אם יש פינה של 90 מעלות, המאמצים שווים. מה לגבי הכיוונים שלהם? גם כן כלל פשוט. ראש מול ראש, זנב מול זנב. בסדר? הדרך היחידה שיש שיווי משקל זה שיופיעו ראש מול ראש. עשו סכום מומנטי סביב הפינה הזאת, חייבים שני אלה להיפגש פה. סביב הנקודה הזאת, הזנב שלהם צריך להיות ממול, כי אחרת זה לא יהיה שיווי משקל. זה לגבי מאמצי גזירה. מגדירים אותם בתור הכוח מחולק בשטח, זה משהו כמו ממוצע, סך הכל. כל הכוח מחולק בכל השטח, בהנחה שהמאמצים שווים על השטח, קבל המאמץ טאו. די קל, כמו שראיתם, להראות שהמאמצים על פנים ניצבות שווים בגודל. טוב, זה לגבי מאמצי גזירה, אנחנו נצטרך את זה תכף כשנדבר על פיתול. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו, זה על עיבור הגזירה. מה קורה כשבאמת אני מפעיל את המאמצים האלה על גוף מסוים? רק כדי שיהיה קל לראות, בוא נניח שהפנים התחתונות הן אלה שלא זזות. ואני אפעיל פה למטה תהיה ריאקציה בכיוון שמאל. אפעיל את המאמצים האלה על הקובייה. מה יקרה לה אם אני בבת אחת אפעיל עליה כוח לכאן וכוח לכאן? מה תהיה הצורה? הנקודה הזאת לא יכולה לעלות, ולכן כל האורך הזה, כשאני גוזר אותו, מפעיל מאמץ במשיק אליו, הוא לא יכול להתארך. אבל הכל יכול להיגזר. כמו שאנחנו לוקחים ספר, בספר אפשר לראות את זה די בקלות, יש למישהו פה ספר עם כריכה דקה? ספר עם כריכה עבה זה יותר קשה להראות את זה? נו, זה חוברת דקה, טוב, נו, כמה שיש, יש. שימו לב, מה קורה לספר כשגוזרים אותו? אם כאן בהתחלה זה היה ניצב, לא רואים את השולחן? אם בהתחלה זה היה ניצב, אם אני אפעיל כוחות גזירה, אבל פה זה כרוך יותר מדי טוב, ופחות מדי יבה. ערימת דפים, אם אני אפעיל כוח גזירה, מה יקרה לכל הדפים? הם ייצרו את הצורה הזו. מהו העיבור של הגזירה? עיבור של גזירה מוגדר בתור שינוי הזווית הזה. ככל שכוח מאמץ הגזירה שלי יהיה יותר גדול, הזווית הזאת תהיה יותר גדולה. יש לה שם, גמא. זווית הגזירה, תמיד אנחנו נקרא לה גמא. והגמא הזאת היא כמובן תכונה של החומר בין הקו המקורי לקו אחרי שהפעלתי את כוח הגזירה. בסדר? לצורה המעוותת של הגוף.
כמו שקודם הגדרתי עיבור בתור שינוי האורך חלקי האורך המקורי, פה מדברים על שינוי הזווית בתור עיבור הגזירה. ואם אני אקח ועשה ניסוי בפלדה, בצייר על הציר האנכי את V מחולק ב-A, ובציר האופקי אני אצייר את הזווית, הפלא ופלא איך זה ייראה. נזכיר משהו? כמו שנראה ניסוי המתיחה והלחיצה. ההבדל הוא שכאן יהיה שיפוע אחר. בסדר? לשיפוע הזה אנחנו רואים מודול הגזירה. הופה. מסמנים אותו באות G גדולה. היחידות שלו הם שוב מאמץ חלקי רדיאנים, רדיאן אין לו יחידות, אז מאמץ, קילוגרם לסנטימטר מרובע. מודול הגזירה, תכונה של החומר, אפשר למדוד אותה בניסוי ולקבל את הגודל הזה עבור חומרים שונים. כמובן שהגודל הזה G קשור באותו חומר גם ל-E. יש ביניהם איזשהו קשר. מהאחד אפשר לקבל את השני, תכף אני אראה איך. בכל מקרה, אם זה אותו חומר, אז יש קשר ביניהם. שאלות יש למישהו? טוב, מתוך זה מתקבלים את חוק הוק בגזירה. מה היה חוק הוק? E כפול אפסילון שווה לסיגמה. זה היה חוק הוק במתיחה ולחיצה. חוק הוק בגזירה, איך הוא ייראה? גמא כפול G שווה לטאו. טאו, המאמץ, שווה ל-G כפול גמא. בדיוק אותו דבר. בסדר? מאמץ היה בצד ימין, מודול האלסטיות או מודול הגזירה כפול העיבור, עיבור המתיחה או הלחיצה ועיבור הגזירה שזה זווית. אז זה חוק הוק בגזירה. נצטרך אותו עוד מעט כשנתחיל לדבר על פיתול. טוב. עוד נושא אחד שעליו דילגתי, לא הייתי צריך אותו, לא דיברתי עליו. לחומר יש עוד תכונה שנקראת מקדם פואסון. בואו נגדיר מה זה, אולי בתרגילים כבר ראיתם את זה. כשעשינו את ניסוי המתיחה, הפעלנו כוח מתיחה על גוף, הוא התארך, נכון? בגוזמה רבה, כמו שציירתי, אבל בנוסף לזה שהוא התארך, מה עוד קרה לו? נהיה יותר צר. אם הייתי לוקח גוף ולוחץ אותו, מה היה קורה לו? היה נהיה יותר עבה. באיזשהו מקום החומר נלחץ, אבל גם מתפשט. העיבור האורכי היה דלתא L חלקי L. כך הגדרנו את העיבור. עכשיו אני אתן לו עוד מילה אחת, אורכי. זה שינוי האורך ביחס לאורך המקורי. אבל ישנו עוד עיבור אחד, העיבור הצידי. מהו העיבור הצידי? כמה שינוי הרוחב חלקי הרוחב המקורי. העיבור הצידי קשור לעיבור האורכי בעזרת מה שנקרא מקדם פואסון.
מסמנים את מקדם פואסון באחת משתי האותיות האלה, או ני או מיו. תכונה של החומר, ני או מיו, תבחרו לכם איזה מהם אתם רוצים. העיבור הצידי לעולם בכל החומרים יותר קטן מהעיבור האורכי. בסדר? בעצם הוא תמיד יותר קטן גם מחצי מהעיבור האורכי, אבל זה עוד נגיע בהמשך, נראה שמקדם פואסון מוגבל בערכים שלו בין לבין. זה לא מספר סתם. אבל נגיע ונוכיח את זה בהמשך. בכל מקרה זו תכונה של החומר שבעצם היא מקשרת בין E ל-G. אני אוכיח את זה בהמשך, ש-G שווה טוב, בוא נעשה מי. קיים הקשר G שווה ל-E חלקי פעמיים, אחד ועוד מקדם פואסון. היחידות של מקדם פואסון, מה הן? עיבור בצד שמאל, עיבור בצד ימין. חסר יחידות, זה מספר חופשי. בואו נראה, E ו-G יש להם אותן יחידות. כל מה שכאן במכנה הוא בלי יחידות. זו תכונה של החומר, כך שבעצם לגבי כל חומר בטבלה צריכים להיות נתונים רק שניים מתוך השלושה, G, E ו-Mu, מספיקים שניים מתוכם כדי למצוא את השלישי, הנה הקשר פשוט. בדרך כלל, בואו ניקח נניח פלדה, ני של פלדה שווה 0.3, G של פלדה שווה 1 חלקי 2.6 E של פלדה. אם E של פלדה זה 2.1 מיליון, G של פלדה זה משהו בסביבות 800 אלף. פחות מחצי. תמיד זה יהיה פחות מחצי מ-E, כן? כיוון שני הוא מספר גדול מ-0, אז G תמיד יהיה יותר קטן מחצי E. לגבי בטון מזוין, לבטון מזוין אנחנו יכולים לקבל ערכים של מקדם פואסון שהם לא קבועים, זה תלוי בדיוק בתערובת שבה ממנה מכינים את הבטון. בדרך כלל אנחנו לוקחים 0.15 ואז G הוא קצת יותר גדול יחסית, יותר קרוב לחצי מ-E של הבטון. שאלות? U, או העיבור הצידי, מתקיים בבת אחת גם לכיוון הזה וגם איזה עוד כיוון? תוך הלוח, כן? אני לא מראה את הכיוון השלישי, אבל הוא מתקיים גם לכיוון השלישי. וישנו איזשהו מקדם, שמקדם שינוי הנפח, שאפשר לכתוב אותו בצורה הבאה. בואו ניקח את הגוף הזה, שהיו לו בהתחלה מידות A, B, C, בסדר? הנפח ההתחלתי שלו היה A, B, C, נכון? תיבה. הפעלתי עליו איזשהו כוח צירי שיצר P, שכתוצאה ממנו אנחנו מקבלים שיש איזשהו אפסילון אורכי, איזשהו עיבור אורכי, לא משנה מה הגודל של הכוח. כתוצאה מזה יש גם אפסילון CD. מה המידות החדשות של הגוף עכשיו? האורך, אורך חדש, כמה הוא? A ועוד A כפול אפסילון, או אם אני רוצה לכתוב את זה בצורה מסודרת, אפסילון אורכי. אני אפסיק לכתוב אורכי וצידי,
כי אני אכתוב שאפסילון צ'ד שווה ל-מיו כפול אפסילון אורכי. אז כל מקום שבו אני כותב אפסילון, אני אתכוון לאפסילון האורכי, וכל מקום שאני אתכוון לצ'ד, אני ישר אכתוב מקדם פואסון כפול אפסילון. מה אנחנו מקבלים? מה האורך החדש? מה הרוחב החדש? b כפול מה? גדל או קטן? העיבור הצידי הוא שלילי, הפוך בסימן, לכן זה יהיה 1 מינוס מקדם פואסון כפול אפסילון, ועובי חדש, מה יהיה? c כפול 1 מינוס ניו אפסילון. אותו דבר, זה עיבור צידי שוב. מה הנפח החדש? A, B, C, 1 פלוס אפסילון, כתוב כפול 1 מינוס ניר אפסילון בריבוע. מתמטיקה, יש לי פה את הדף הזה או שלא הבאתי אותו? פותחים את הסוגריים ומקבלים 1 ועוד אפסילון פחות ניו אפסילון בריבוע פחות, הופה, אני לא פותח את זה נכון, צריך קודם להכפיל, נכון? 1 מינוס 2 ניו אפסילון פלוס אפסילון בריבוע. ופתחתי את הסוגריים האלה. 1 ועוד אפסילון נשאר כאן. ני בריבוע, אפסילון בריבוע, נכון. חסר פה ני. עכשיו אני אפתח את זה. 1 פחות 2 ני אפסילון ועוד ני בריבוע, אפסילון בריבוע. ועוד אפסילון פחות 2 ני אפסילון בריבוע פלוס ני בריבוע אפסילון בשלישית. בסדר? זה הביטוי. כל זה כפול ABC. טוב, בואו נסתכל קצת על הביטויים האלה. מה בערך אפסילון? כמה שינוי האורך ביחס לאורך המקורי בדרך כלל? אחוז, זה הרבה, פרומיל, רבע אחוז, קטן מאוד יחסית לאורך, אני צריך להפעיל כוחות גדולים מאוד ולקבל עיבורים גדולים. כלומר, זה מספר קטן מאוד, קטן ביחס לאחד. אם אני מכפיל אותו בעוד מספר שקטן מאחד, מ-0.3 בערך, זה קטן ביחס לאחד. טוב, מי בריבוע, 0.3 בריבוע זה בערך 0.1. כפול אפסילון בריבוע, 10 במינוס 2, זה היה 0.01, אחוז 1, תעלו אותו בריבוע, זה 10 במינוס 4, זה כבר קטן מאוד ביחס ל-1, למספר הראשון שלנו. אפסילון עוד יחסית גדול מבין כל המספרים, ני אפסילון בריבוע גם קטן מאוד, וזה בטח קטן. בשביל החישובים ההנדסיים שלנו, אפשר לזרוק את כל המספרים הקטנים האלה ולכתוב 1 מינוס 2, ני אפסילון פלוס אפסילון, ואני חושב שיותר מזה כל האיברים קטנים. יש עוד, אבל הם ממש לא ישנו כלום. ומה שינוי הנפח? כל זה כפול ABC, זה הנפח החדש. מה שינוי הנפח אם כך? פה כתוב ABC שווה לנפח הישן, המקורי. אז שינוי הנפח זה אפסילון מינוס 2 ני אפסילון כפול V0, ה-V ההתחלתי. שימו לנו פה 0 והכל יהיה בסדר. בסדר? אפסילון כפול V בסוגריים 1 מינוס פעמיים ני. בסדר? נכתוב את זה בגדול למעלה. אפסילון כפול V0 כפול 1 מינוס פעמיים מי. זה שינוי הנפח. אחרי שהזנחתי את כל האיברים הקטנים מאוד.
אוקיי? שינוי הנפח. אם יש גוף שלא משנה את הנפח שלו, מה אפשר להגיד עליו? יש גוף בלתי דחיס, כמה שאני לא לוחץ עליו, הוא לא גדל ברוחב. לא משנה את הנפח. שני הוא חצי, נכון? כי אז שינוי הנפח יהיה אפס. אז המקסימום שיכול להיות ני, המספר הכי גדול שהוא יכול להיות, הוא חצי. למה הוא לא יכול להיות יותר גדול? האם הגיוני שאני אמתח משהו והנפח שלו יקטן? מה עשיתי כשמתחתי? באיזשהו מקום הגדלתי את המרחקים בין האטומים שמרכיבים אותו? לא יכול להיות שמתיחה תגרום להקטנה של הנפח. כלומר, הוא חסום, כאשר זה תמיד חייב להיות חיובי. ואז זה אומר שני מקסימום יכול להיות חצי. והכי קטן שהוא יכול להיות? אפס. כשאני אלחץ על משהו והוא לא יגדיל את העובי שלו. בסדר? או כשאני אמתח משהו והוא לא יעשה יותר צר. זה המקסימום שיכול להיות. זאת אומרת שני הוא אפס. וששינוי ואז האפסילון כפול V אפס, אפסילון אז יצטרך להיות שווה גם אפס. סליחה? גומי הוא חומר כזה. גומי הוא חומר שלא משנה את הנפח שלו. וחומר בלתי דחיס אחר, לא מכיר. אבל יש כאלה חומרים שהם קרובים מאוד לגבולות, בין חצי לאפס. אנחנו יושבים אי שם באמצע עם 0.3 בפלדה, 0.25 באלומיניום, 0.2 בבטון, 0.15 בבטון. זה לא חומרים שבהם זה לא קיים בכלל. טוב, יש למישהו שאלות בקשר לזה? טוב. בזה בעצם סיימנו את הנושא הראשון שבו מדובר על מתיחה ולחיצה וקצת על מאמצים, מתיחה, לחיצה וגזירה. אני רוצה עכשיו לעבור לנושא חדש, פיתול. הסדר שבו אנחנו מלמדים, פיתול הוא יחסית נושא קל, הוא לא כל כך קשור למה שאנחנו עושים בהמשך, והנוסחה שמתקבלים מאוד דומה לנוסחה של מתיחה ולחיצה. אז אם אתם כבר בתוך זה, אז כדאי להמשיך בנושא הזה. שלב ראשון, פיתול של חתכים עגולים. חתך עגול, בסדר? הבאתי איתי ספוג עגול. למה ספוג? כי בספוג אני יכול איכשהו עוד לפתל אותו, להפעיל עליו כוחות ועוד יקרו בו דברים שאפשר יהיה לראות. אם אני אביא חומר קצת יותר קשיח, גמרנו את העניין, אני לא אצליח לעשות שום דבר שאתם תראו. חתך עגול זה חתך שיש לו סימטריה מלאה לכל כיוון, ולכן הדברים פשוטים. אם למשל אני אדבר על מה קורה לנקודה על ההיקף, אז כל הנקודות שעל אותו, על ההיקף עושות בדיוק את אותה חוויה, בסדר? כולן סובלות אותו דבר בדיוק בגלל הסימטריה. לכן קל לי להתחיל בחתך עגול, גם הנוסחאות יוצאות מאוד פשוטות ופתירות בשלב הזה. טוב, אז אם אני לוקח חתך כזה, במקרה הזה בערך 20 סנטימטר אורך הבאתי איתי, זה מה שמצאתי, חתך עגול מספוג, ואני אפעיל עליו מומנט פיתול, בסדר? מומנט פיתול זה יד אחת בכיוון השעון, יד שנייה נגד כיוון השעון, אני מסובב. מה שיקרה זה שסך הכל נוצרת זווית יחסית בין יד שמאל שלי ליד ימין. אם התחלתי עם שתיהן מצביעות כלפי אותה נקודה, אז לאחר שאני אפתל, תהיה זווית. הזווית הזאת של השינוי בין צד אחד לצד שני, נקרא לה זווית פי, זווית הפיתול. בסדר? זו זווית הפיתול. כמה שיד שמאל, או במקרה שלכם, זה יד ימין שלי, זאת שקרובה אליכם, מתפתלת או מסתובבת ביחס ליד שמאל שאותה אני לא מזיז. זו זווית הפיתול. באותו זמן שיש את הזווית הזו, לכל האורך ישנן זוויות שהולכות ומצטרפות עד שנותנות לי בסוף את הזווית כולה. בסדר? שאלו, הרי הפיתול מצטבר לכל האורך. אם היה לי מוט יותר ארוך והייתי מפעיל את אותו מומנט,
הייתי מתפתל יותר. כמה שהאורך שלי יותר גדול, אני אקבל תחת אותו מומנט פיתול יותר גדול. כלומר, כמו שיש לי את פי, שזה זווית הפיתול של כל האורך, לכל פרוסה קטנה dx יש לי את הזווית dφ. בסדר? קטנה. עכשיו, אני ציירתי על הגליל הזה שני קווים אדומים מקבילים אחד לשני, מקבילים לציר של הגליל. בסדר? עוד מעט אני אעביר את זה אחרי שאני אגמור להראות. ואני אעשה את הפעולה הזאת של הפיתול. עכשיו, ברגע שאני מפתל, בלית ברירה אני חייב ללחוץ כדי לתפוס, אני לא מצליח לייצר. אז קרוב מאוד לקצוות, במקום שבו אני לוחץ, יש קצת עיוות שהוא לא באמת מן העניין, אבל החלק הממצאי של הגליל הוא לא מופרע, לא קורא לו, אני לא מועך אותו, ולכן הוא מתנהג כאילו שהכל היה ארוך ומלא. אני אסובב את הגליל, אני אפתל אותו. מה אתם יכולים להגיד על הקו האדום? מתפתל? מסתובב? עכשיו אני אעזור לכם מכאן. הוא נשאר ישר? את רואה מולי, נכון? הוא נשאר ישר? בהתחלה הוא ישר הקו האדום? וכשאני מפתל? הוא לא נשאר ישר? הוא לא מסתובב כולו? הוא לא נשאר ישר? בואו נסתכל על הרכס הזה, בסדר? יש פה, בייצור של זה הם עשו לנו איזשהו רכס כזה בעיגול. אם אני אסובב, האם הוא נשאר ישר? לא, טוב, אתם לא צודקים, אני נשאר ישר. אני לקחתי כאלה שלא רואים למה אני מתכוון. טוב, עכשיו אני אשים את זה שם בציור. לא, פיזיקלית, מה שקורה זה הדבר הבא. זה בפוקוס או שזה לא? טוב, הנה הגליל שלי, ארוך ומלא, בלי חור באמצע. כאשר אני לוקח ומפתל את שני הקצוות, אני מראה פה בקצה את הזווית פי שנוצרת יחסית בין הנקודה ההתחלתית לנקודה הסופית, זאת הזווית פי. הקו שנוצר, כיוון שכל פרוסה לאורך הגליל הזה מרגישה בדיוק את אותו דבר, בסדר? על כל האורך שלו פועל בדיוק את אותו מומנט פיתול, אז הפרוסה הראשונה, השנייה, השלישית, החמישית והמאה, כולן מרגישות בדיוק אותו דבר. ולכן, ככל שהאורך גדל, גם הזווית של הפיתול שלי הולכת ומצטברת בצורה ליניארית. וזה מה שאנחנו רואים פה. הקו, אין לי את איתי אבום, הקו הזה, אחרי הדפורמציה בין הנקודות N ל-N פסיק, בהתחלה שתי הנקודות N היו מקבילים, לא יראו את זה אני חושב, שתי הנקודות N, כאן וכאן, היו על קו שמקביל לציר של הגליל, לאחר הפיתול הנקודה N עברה להיות הנקודה N פסיק, הסתובבה. והקו שמחבר אותם נשאר קו ישר. אם זה באמת מה שקורה, ואני ציירתי פה גם ריבוע, בסדר? באדום יש פה ריבוע, מה קורה לו כשאני מסובב? הופך להיות מה? מאוין, נכון? מקבילית. אם זה היה ריבוע זה הופך להיות מאוין, אם זה היה מלבן זה הופך להיות מקבילית. בסדר? מה שקורה? כתוצאה מזה שאני מסובב אני מקבל תופעה שריבוע על הפנים הופך להיות מאוין. מזכיר לנו מה? את הגזירה שקודם דיברנו עליה בהתחלת השיעור. כלומר, מה שקורה בעצם בפיתול, אני מפעיל מאמצי גזירה על הפנים. שמים לב? זה מה שאני עושה, מפעיל מאמצי גזירה על הפנים, ולכל האורך מאמצי הגזירה שאני מפעיל בצד אחד, ואלה שבצד שני יהיו בשיווי משקל, ולכל האורך הגליל כולו מרגיש מאמצי גזירה. פיתול הוא בעצם תופעה של גזירה. הפרוסה הזאת באורך dx מצוירת כאן בגדול, למטה. מה אנחנו רואים? אם היה לי בהתחלה את המלבן A, B, C, D, אחרי הדפורמציה הוא הפך להיות המקבילית A, B פסיק, C, D פסיק.
הזווית המרכזית בין הנקודה B לנקודה B פסיק, זאת זווית הפיתול שלי, על אורך DX, אנחנו קוראים לה DF קטנה. באותו זמן יש עוד זווית אחת, הזווית בין AB, הקו המקורי, ל-AB פסיק, הקו החדש. הזווית הזאת היא איזו זווית? זו הזווית שנוצרה פה. זווית הגזירה, ולאן אנחנו קוראים גמא. ועכשיו, בואו נסתכל על הקטע BB פסיק. מה אני יכול להגיד עליו? כיוון שמדובר באורכים קטנים מאוד, אני מחליף את הטנגנס בזווית, ולכן אז הזווית גמא כפול האורך הזה DX שווה למה? ל-BB פסיק. אז אני יכול לכתוב BB פסיק מצד אחד שווה לגמא כפול DX, אבל מצד שני למה עוד זה שווה? לרדיוס של הגליל כפול DF. הנה אני מראה את זה. הרדיוס של הגליל כפול הזווית הפנימית כאן. זה נותן את האורך של הקשת. אז סך הכל האורך BB שווה משני הכיוונים. מצד אחד הוא שווה לאורך DX כפול הזווית הראשונה, מצד שני הוא שווה לרדיוס כפול הזווית, זווית הפיתול. כיוון שזה אותו גודל. מכאן, מה אני יכול לכתוב? אני רוצה לכתוב שגמא שווה ל-R dF ל-DX. למה שווה גמא? אם באמת מדובר על גזירה, היה כתוב לנו פה למעלה, G כפול גמא שווה לטאו. גמא שווה לטאו חלקי G. זה שווה גם לטאו, זווית מאמץ הגזירה, מחולק ב-G מודול הגזירה של החתך. אני יודע עוד דבר אחד. DF ל-DX זה השינוי של הזווית פי על אורך DX. כיוון שהקו הזה הוא לינארי, אז DF ל-DX שווה גם לכל הזווית כולה מחולק בכל האורך כולו. ואז אני יכול לכתוב שזה שווה גם ל-R כפול פי חלקי L. קצב השינוי של הזווית פיתול קבוע, ולכן אם אני לוקח על גבי פרוסה קטנה את הקצב הזה, dF ל-dx, או את סך הכל שינוי הזווית על כל האורך, זה בדיוק אותו גודל. מתוך שני אלה, אני יכול לכתוב את הנוסחה הבאה, פי הזווית, זה מה שמעניין אותי, כמה זווית הפיתול, כמה אני מתפתל בין צד לצד, שווה לטאו, כפול L חלקי GR, יש לי עוד משהו? לא, גמרנו. מה עדיין נעלם לי פה? G ידוע, סוג החומר. R ידוע, רדיוס של הגליל שלי. L זה האורך שלו. טאו, המאמץ, עדיין אני לא יודע מה המאמץ. פי, זאת הזווית, זה מה שאני רוצה לדעת. כמו שבפעם הקודמת חישבתי את דלתא, חיפשתי את דלתא, עכשיו אני מחפש את פי. טוב, למה שווה טאו? תכף אנחנו נגיע. אבל, אני עוד דבר אחד אני יודע. בואו נחזור לציור פה. כשאני מפעיל מאמצים על פני המישור, אני מפעיל מאמצי גזירה. נסתכל עליהם כאן. על כל המישור אני מפעיל מאמצי גזירה. כל הנקודות על ההיקף מסתובבות בדיוק אותו דבר.
כלומר שהציור הזה של המרחק b b פסיק חייב להיות שווה גם למה? d d פסיק. ובעצם כל נקודה על ההיקף זזה לאורך ההיקף בדיוק את אותה מידה. כל נקודה שהיא על ההיקף זזה אותו דבר. עכשיו בואו נסתכל על רדיוס פנימי. שמים לב, מצוירת פה איזושהי טבעת פנימית. מה אנחנו יכולים להגיד על הנקודות האלה? כל נקודה פה, מה עשתה? זאת שהייתה כאן, זזה לכאן. כל הנקודות שנמצאות באותו מרחק מהמרכז חייבות לזוז בדיוק אותו דבר, כי אם לא, מה יקרה? אחת תפגע בזאת שלפניה, שזזה פחות, או אחת תיפרד מזאת שעל ידה, שזזה יותר, וזה לא מה שקורה. החלל שלנו נשאר מלא. כל הנקודות באותו מרחק מסתובבות בדיוק אותו דבר, כמו שעל ההיקף, כך גם כל הנקודות באמצע. הנקודה המרכזית, כמה היא מסתובבת? לא זזה, מסתובבת סביב עצמה. זה נחשב אפס. כלומר, אם אני אסתכל על הנקודה הזאת, מה המאמץ בנקודה האמצעית? אם אין שם שום שינוי, לא זז, לא קרה כלום, מה המאמץ שם? אפס. בנקודה החיצונית, יש לי איזשהו טאו יחסית גדול, הוא נקבע מהזווית גזירה שיש בחוץ. עכשיו אני צריך לנסות לשכנע אתכם שזווית הגזירה הולכת וקטנה מבחוץ למקסימום עד בפנים לאפס, למינימום שלה. איך היא משתנה? האורך dx קבוע, נכון? האורך dx קבוע. מה שמשתנה זה רק האורך של הקשת הזאת. והקשת הזאת במה היא משתנה? ליניארית עם הרדיוס. ולכן הזווית שיש לי, הזווית גזירה גמא, איך היא משתנה? ליניארית, בדיוק אותו דבר כמו שמשתנה האורך b b פסיק. אני יכול להעביר עוד קו אחד, אני אצייר את זה על הלוח. בואו ננסה לצייר את הציור הזה, כי שם קשה לי יותר לצייר קו. טוב, זה A, B, C, D, הנקודות המקוריות. B פסיק פה למטה, מרכז כאן למעלה. בקצה, אם אני אצליח להסביר את זה, הצלחנו. שני הרדיוסים הצהובים שסימנתי מקבילים אחד לשני בהתחלה. אז מה שקורה, אני מתחיל לפתל את המישור הימני ביחס לשמאלי. במקרה הזה נגד כיוון השעון ציירתי. הקו AB הופך להיות הקו AB פסיק. אבל הקו, הרדיוס המקורי נשאר כמו שהיה קודם. כל ההזזה, אותו אני מחזיק, את הצד השמאלי אני מחזיק, רק את הצד הימני אני מסובב. כלומר, שנוצר לי פה עכשיו איזשהו גוף שנראה ככה. בקצה הרחוק זה קו אחד. קדימה הולך ונפתח לגודל הזה. למטה הולך ומתחבר לאותה נקודה עדיין. ושני אלה, הקו האחרון שציירתי עכשיו זה הציר של הגליל. איזו מין צורה זאת? מין טריז כזה. זה B, B פסיק. זה המרכז O. זאת הנקודה A שלי. כאן הייתה גם נקודה O. אם אני אסתכל עכשיו על קווים שמקבילים פה ומגיעים מצד אחד לצד שני, הם יוצרים עם הדופן האחורית את הקטעים שאני מצייר כרגע. זה חלקי האורך נותנת גמא בכל נקודה כשאני מתרחק מהמרכז. כלומר, גמא כפונקציה של R שווה למה? לאיזשהו פונקציה לינארית.
הולך ונשתנה מ-0 באמצע למקסימום בקצה. זה לא כל כך משנה לי, בינתיים. מה שזה עוד אומר, וכיוון שטאו קשור לגמא, איפה הקשר הזה? לא רשום לנו? G כפול גמא שווה לטאו. זה היה הקשר שלנו? טאו וגמא משתנים אותו דבר, אם הזווית גמא משתנה לינארית, מה זה אומר לגבי טאו? שהוא גם משתנה לינארי כי G הוא רק קבוע. כלומר, המאמצים על הפנים מהמרכז החוצה משתנים לינארית, כמו שמורה פה בציור. הולכים וגדלים בצורה לינארית. סך הכל מומנט הפיתול שאני מפעיל, משיקולים של שיווי משקל, מומנט הפיתול שאני מפעיל זה מאמץ בכל נקודה כפול השטח שעליו הוא פועל. אני אעשה אינטגרל על כל השטח כולו. אני הולך לכתוב את הביטוי הזה. בוא נמחוק פה את הלוח. אני רוצה לגמור לכתוב את הנוסחה, ואחרי זה אתן זמן לשאלות. מומנט הפיתול, סך הכל, שפועל על החתך. אינטגרל על כל השטח של מאמץ בכל נקודה, טאו כפונקציה של r קטנה, כפול השטח שעליו הוא פועל, va, איזושהי יחידת שטח קטנה, כפול מה בשביל לקבל מומנט, מה קיבלתי כרגע שלקחתי מאמץ והכפלתי בשטח? קיבלתי כוח, מה המומנט? כפול הזרוע שלו, כפול r קטנה. זה המומנט. סליחה? לא שומע. עוד פעם, אינטגרל על כל השטח של מאמץ כפול שטח זה כוח. זה כוח שהוא בכיוון משיק למעגל. בכל נקודה שהוא פועל הוא בניצב לרדיוס. ולכן המומנט יהיה הכוח בניצב לרדיוס כפול הרדיוס עד לאותה נקודה. אם אני אעשה את האינטגרל על כל השטח, זה מה שאני אקבל. והתוצאה של האינטגרל, אני אקח מפה את טאו, פה כתוב לי מה זה טאו. R כפול dc ל-dx, או R כפול פי חלקי L, אם אני אכפיל אותו ב-G. מומנט הפיתול, לכן הוא שווה. אני אוציא מפה את טאו. טאו שווה ל-G כפול R כפול פי חלקי L. בסדר? אז אני כותב, אינטגרל על כל השטח של r קטנה כפול. הטאו הזה זה הטאו המקסימלי, בנקודה החיצונית ביותר, כי לקחתי את ה-r המקסימלי. אם אני רוצה את טאו בכל נקודה, טאו של r, אני צריך לקחת פה ולשים את ה-r הקטנה. כלומר, אני צריך לכתוב כפול G כפול R קטנה כפול פי חלקי L VA. טוב, כל מי שקבוע נוציא אותו החוצה, בסדר? מי זה? פי, זווית הפיתול מהקצה האחד עד הקצה השני, היא קשורה לרדיוס R? לא. האורך של המוט לא קשור לרדיוס R או לשטח חתך שעליו אני עושה את האינטגרל. וגם G גדולה, תכונה של החומר, לא קשורה לנקודה שבה אני נמצא בתוך החומר. מה שנשאר לי בתוך האינטגרל אינטגרל של R בריבוע dA. מזכיר למישהו משהו? התשובה היא כן?
אני אזכיר לכם. זוכרים את זה? מומנט אינרציה, איך הגדרנו אותו? אינטגרל על כל השטח של המרחק בריבוע מהציר. הנה חתך מלבני. מומנט האינרציה סביב ציר X זה אינטגרל של Y קטנה, Y זה המרחק הזה, כפול יחידת שטח, אינטגרל על הכל. IY היה שווה למה? אינטגרל כזה. זה מומנט האינרציה סביב הציר הזה. ופעם למדנו באיזשהו מקום את משפט פיתגורס, שאומר ש... יש לי מעגל. נבחר לו מערכת צירים. אם אני רוצה לעשות אינטגרל על כל השטח, כל נקודה כאן, מה אפשר להגיד עליה? אינטגרל של R בריבוע זה כמו אינטגרל של X בריבוע ועוד Y בריבוע. כלומר, האינטגרל שאני מחפש, עכשיו אני אתן לו גם שם, I פולארי, בגלל שזה קורדינטות פולאריות, סביב המרכז של משהו עגול, שווה הגדרה, אינטגרל של R בריבוע dA, וגם, מה זה עוד? בגלל פיתגורס זה גם שווה לזה. ולכן, אני יכול לכתוב ש-MT שווה, מומנט הפיתול שווה ל... פי חלקי L כפול G כפול IP. אבל מי הנעלם שיש לי פה? מי אני לא יודע מהו? זווית הפיתול בין שני הצדדים? זו הנוסחה שרצינו להגיע אליה. זווית הפיתול בין שני הצדדים בחתך עגול היא תלויה בגודל מומנט הפיתול, באורך של המוט, במונה, כמה שהמוט יותר ארוך זווית הפיתול יותר ארוכה, כמה שהחומר יותר חזק בטון לעומת ספוג למשל, אז הזווית תהיה יותר קטנה, זה מופיע במכנה, ו-IP זה משהו שמגדיר את ה... רדיוס, קשור לרדיוס של החתך. כמה שהגליל שלי יהיה יותר עבה, מה יקרה? זווית הפיתול תהיה יותר קטנה. IP מופיע במכנה. מומנט פי 2 יותר גדול, זווית פי 2 יותר גדולה. מזכיר משהו? דלתא שווה P כפול L חלקי E A. בסדר? מה שהיה קודם E התחלף ב-G, מה שהיה קודם הכוח הצירי התחתף במומנט, מה שהיה קודם שטח החתך התחלף בתכונה מומנט האינרציה לפיתול I פולארי. טוב, אנחנו נמשיך בשבוע הבא בנושא של פיתול.